יושב ראש עמותת הפועל, שמי שרוף, התארגנתם, אתם מוכנים? עכשיו יש לך תגבור, גם כסף וגם הנהלה חדשה. שמע, אנחנו התכוננו כבר חודשיים, ואפילו בטקס סיום אמרנו שאנחנו שנה הבאה כבר מכינים קבוצה שתעלה ליגה. התכוננו בחודשיים האלה, ואז אנחנו בדיוק מוכיחים את מה שהתכוונו אליו. יש שחקני רכש, ראית, צילמת. יש מנהל חדש להפועל עוספיה, בוגרים, מאחל לו הצלחה. זה לפחות מוריד מעמסה ממני. עכשיו, אתה דיברת שאנחנו בתקופת בחירות, אנחנו לא רוצים להעריך את הפועל עוספיה. אסור שיהיה כדורגל מעורב ומלוכלך בבחירות. כל אלה שמתמודדים ולא מתמודדים, נבחרים ולא נבחרים, לא ניתן להם ממש התערבות או שכניסה וממש להפריע לנו במהלך ההכנה לליגה. ברור שכל אחד ירצה לבחור במועמד שלו, אז זכותו, ניתן את הזכות הלגיטימית הזאת, אבל לא ניתן שתהיה תעמולת בחירות בתוך האגודה. אני מוביל כסלסי. ואתה משחק במכבי יום לפחם. שיחקתי במכבי יום לפחם. עכשיו כרגע אני באמת בעוספיה, במתנס בעוספיה. ומקווה שיהיה בסדר. בסדר, ויהיה בסדר. תודה. קשר קדמי. עליתי שנה שעברה ליגה עם מכבי יום לפחם. שיהיה לך בן כמה אתה? 23. מה? הוא היה בן נבחרת הנוער. סים רבי. הפועל הרצליה, 0-1. אבל לא, לפני. הפועל עפולה. אתה גר בעפולה? אני כפר סולה. פעם שונה בעוספיה או? שנייה כבר, קדנציה שנייה. חיליק אליאז. חיליק אליאז. מאור גולן. ואתם איפה שיחקתם? בעירוני נהריה. אני בבית החיפה. אותי? אתם תחתימו כבר? זה בסדר. אני כבר סגור. אתה שואל עכשיו? כן. כן. זה לא תחתב גולים. בעזרת השם. איימן כיוף. לא, כמה גולים שקעת בשביל שעבר? 11. איימן כיוף. אני 7 גולים, וואי ברילה, 7 גולים. 11 גולים ו8 בשולים. ב-11 משחקים בסך הכל. כן. לא שיחקתי את כל העונה. אתם רואים עכשיו תקווה במקרה הזה היום, או את הגילות? בטוח, ראית כמה שחקנים הביאו ואמרו לך שיש להם כסף ויש להם ספונסר שלא רוצים לפרסם את השם שלו עד שהוא יסגור את כל הניירת ב-100%. ואחרי זה אני מקווה שהוא יהיה פה, ואז נעלה ליגה, בעזרת גם השחקנים שהביאו וגם בעזרת הכסף שיש להם.